מה עובר עלה בקריר? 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 אני ממליץ לכם לצפות בסדרת מערכונים שנקראת האחים שניצל. אפשר למצוא את זה חינם ביוטיוב. פשוט תחפשו האחים שניצל ומיד תמצאו. כך עובד חיפוש. כל הכבוד לממציא החיפוש. הנה ניתן לכם דוגמית למערכון קצר של האחים שניצל. רואים את בוריס מריח זר פרחים ואומר, אך, איזה ריח טוב, מאיפה הפרחים? ואז רואים את יושפט אומר, גנפתי מבית הקברות. ואז רואים את בוריס. עושה קולות של יריקה וגועל. זהו. חוץ מזה, גם אני יודע לעשות חיקויים. הנה חיקוי של מרב מיכאלי. שמעתי שיש דייגים שדגים דגים, וזה מאוד הכעיס אותי. למה אין דייגות שדגות דגות?